חושבת שזאת עיר מזורגגת? עיר מזורגגת, כן. איפה החנייה? מה אנחנו שם? בחניית נכים. שמת לב שנכים אף פעם בבית. אוכל? נראה לך חדשה מהניילונים. לא, את החנייה, 100 שקל. הוא יוצא? לא, הוא נכנס. תראי את האיתות שלו, אישה. Are you going out from parking? אני שמרתי לך, אז מה את רוצה? שנפנה לך? בבקשה, כן. הרגע נכנס מכונית אחרון. מלא. זה אחורה. מה את אומרת? לא לחשוב, לא לחשוב יותר מדי. תחניה. נו, אתה בא? רוצה ג'וינט? מה אתה עושה? את קוקו, אה? אותך קוקו. אוף! זה זין, אין חניה.